יום הולדת לאמא, ליאור לילול. זהו שיר על הערב שהיה אתמול. היו שיגועים והיה טרלול. הנה זה פעם משך, השיר מגיע עכשיו. היה טעים מאוד, זאת לא ידע איש. מזל שהקציצות של עופרה לא גמרו אלביש. אבל גם אם כן היו קציצות דגים, אילנית הכינה קציצות דגים. שישי בערב עושים חיים, במשפחת כהן יש הרבה אחים ורק שתי אחיות. והנה לכם רשימת האורחים: יוסי, אורלי, דן ורונו וגל וגם דורון, סתם לא דורון, פשוט הייתי צריך חרוז. מאיר, עופרה ושירה שמית, אילנית ומעיין, אנור ויביר, רפה בדן ומיכאי. זו הפתעה, שכחתי מישהו, לא נורא, אולי אזכור בבית הבא. יוסי ושירלי מעושים, אבל אמא לקחה עליהם את אור הזרקורים. זהו שיר לקליפ, זהו שיר לקליפ, אני כתבתי אותו. משחק הכוסות מי הכי מהיר. הוא הפסיד, זוכרים שהוא הפסיד? הוא הפסיד ועכשיו הוא בהלבל. הוא לא שכח לזרוק את הזבל. שישי בערב עושים חיים, במשפחת כהן יש הרבה אחים ורק שתי אחיות. והנה לכם רשימת האורחים: אילית, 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 וואלק שכחתי את אילית, זה לא אישי אילית, אני סבבה יחסית. אילית, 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 קיבלתי זמן לבד. אילית, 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 אני עולה במעלית. ביי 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 ביי, נתראה בפעם הבאה. ביי ביי